שבת שלום וברך, אחים ואחיות יקרים. פרשת השבוע, פרשת בשלח, שבת שירה, שבת של גאולה, של יציאה מעבדות לחירות, משעבוד לגאולה, מאפלה לאורה, ומעבר ליום טוב. שבת שבה אנחנו נקרא את שירת הים, ונראה את אהבת השם לעמו ישראל, איך הקדוש ברוך הוא שומר על עם ישראל, וכמו שכתוב בפסוק, כנשר יעיר כינו על גזליו ירחף, העולם כביכול כמו נשר, שהנשר הזה אומר רש"י, שהוא שם את הגוזלים שלו על הכנפיים שלו, למעלה, כי אין אף אחד שום עוף שיכול להפריע לו, רק אדם שיכול לראות בו חץ, אומר הנשר יבוא החץ בי ולא בבניי. כך כביכול הקדוש ברוך הוא השתבח שמו את אלה עצם ענני כבוד, שהעננים, שהעמוד הענן היה מקבל את האבנים והבליסטראות והיה מחזיר אותם למצרים, חזרה על הראש שלהם. ושם בשירת הים רבותיי כתוב, רוב גאונך תהרוס קמך. מי זה קמך? קמך זה הקמים עליך. מי זה הקמים אל הקדוש ברוך הוא? מי זה שונאי השם? מי הם? אומר רש"י הקדוש, קמך אלה שונאי ישראל, שכל מי ששונא את עם ישראל, הוא שונא לשם יתברך. תראו כמה אהבת השם אלינו. הם שונאים את עם ישראל, אבל הקדוש ברוך הוא, מסתכל על זה שהם שונאים אותו. והאמת מתבונן, נראה את זה גם בשירת דבורה. שם כתוב, כן יעבדו כל אויביך אדוני. רש"י אומר בסוף שירת דבורה, כן יעבדו כל אויביך השם, ורש"י, מי הם אויבי השם? אויבי ישראל הם אויבי השם. באמת להתבונן למה, מישהו אויב ישראל הוא אויב השם? לדעת, למה אנשים שונאים את עם ישראל? מה שונא עם ישראל לכל האומות? למה העם הכי נרדף? כי הוא העם שעובד את השם יתברך. העם היחידי שעובד השם יתברך באמת. ממילא מי ששונא אותו, הוא לא שונא את עם ישראל, הוא שונא אותו בגלל שהם עובדים את השם, אז הם שונאים את השם. לכן צריכים לראות כמה השם אוהב אותנו, וכמה אחרי רדיפות גדולות הייתה גאולה גדולה, כך גם היום. אבל מכאן גם צריכים ללמוד יסוד גדול. והיסוד הוא שכל אלה, אנשים, בני האדם, שחלילה שונאים אדם כי הוא דתי, כי הוא שומר מצוות, כי הוא ירא שמיים, הם לא שונאים אותו. אתה שונא את השם יתברך בר מינן. למה? פשוט. אם מישהו יבוא ויגיד לך, אני שונא אותך כי אתה עובד אצל ראובן, הוא לא שונא אותך, הוא שונא את ראובן, לכן הוא שונא אותך כי אתה אצל ראובן. אדם ששונא יהודי בגלל שהוא עובד את השם, הוא לא שונא אותו בגלל שזה הוא. בגלל שהוא עובד את השם, לא עובד את השם, אז הוא לא שונא אותו, אתה שונא את השם. בר מינן. כל אחד מאיתנו צריך להתחזק בדברים הללו ולייחד.